חבר הקבינט הביטחוני, שר החקלאות אבי דיכטר. שלום רב. איך אתה מסביר לעצמך, איך הגענו למצב כל כך קשה בתקופה כל כך קצרה? מה ההסבר שלך? תראה, קודם כל צריך להסתכל על מה קורה בשלוש הזירות, כפי שאמרתי, יהודה שומרון, אז הזירה האחרת, ולבנון, חמאס לבנון. יש היבט פרסונלי, הדמויות בלבנון, אסמאעיל הנייה וסלאח אל-עארורי, אלה שניים שמחפשים בכל דרך שהיא לתפוס הובלה. יחיא סנוואר מעזה עושה את שלו משם. אבל זה אותם אנשים שאנחנו מכירים. מה השתנה בגישה שלהם? לא השתנה שום דבר באנשים, השתנה בגישה. הניסיון לנכס את יהודה ושומרון הוא גם שלהם והוא גם של יחיא סנוואר. כמובן שצריך להוסיף לזה את העובדה שאנחנו בחודש רמדאן, צריך להוסיף לזה את האירועים על הר הבית, שמבחינתם גם המידע, הסרטונים שיצאו משם, הכניסה לתוך אל-אקצא, יצרה דרבון, גם הסרטונים האותנטיים וגם הפייק סרטונים שיצאו משם, יצרו את האימפקט הנדרש. אבל אתה חושב שסינואר הוא מטרה? דבר אחד צריך לומר בצורה מאוד רצינית. תראה, משטרת ישראל שפעלה על ההר ופעלה בתוך המסגד למודת ניסיון, יודעת היטב שהרוגים על הר הבית, אנחנו בסרט אחר לגמרי. ונדמה לי שהעובדה הזו, בתוך כל המכלול הזה, כדאי לציין אותה. אני חושב שכשאנחנו מסתכלים קדימה, לקראת השבוע הבא, שבוע הבא יש אירועים מאוד משמעותיים יהודיים על הר הבית, בכותל. כן. מדובר גם בתפילת כהנים, ברור לחלוטין שמשטרת ישראל, גופי הביטחון, יצאו לעבוד בהר הבית בצורה שלא תאפשר שום פגיעה. סינואר הוא מטרה עכשיו? סינואר היה, הווה ויהיה מטרה. נקודה.